לא הייתה ברירה במחנה הזה, וידענו שזו השנס האחרונה. או שנצליח, זה טוב, אבל אפילו שאם לא נצליח, ניירק, אבל לא יובילו אותנו לקרמטוריום כמו כבשים, שנמות כמו גברים. ביידיש, בפולנית, שמענו שפה, המקום הזה, שורפים יהודים. אצלנו בחייתים, הגרמני שאני ערקתי היה שמו גרשיץ, הוא היה אחראי על האוקראינים, עשו לו מעיל חורפי, פרווה, מעיל אור, אבל מלמטה פרווה. אז אמרו לו, קבענו את התאריך של המרד ב-14 לאוקטובר בשעה 4. בכל מקום הזמין אותו בהפרש של כמה דקות. המחנה הזה היה לו גדר חשמלית, והיו מוקשים מסביב לגדר. ולפני שאנחנו עמדנו בשעה 4 לעשות את זה, היה שם יהודי חשמלאי שהוא ניתק את כל הגדר החשמלית, והוא ניתק את הטלפון בכלל במחנה הזה. בני אדם, ועשו מהם חיות, אפילו לא חיות. כשהגעתי למצב כזה שהרגנו בתקופה כזו, גרמנים כאלו שהם השמידו והרסו הכל מה שהלך מידיהם, ואתה מצליח לרוק גרמנים כאלו, בטח ששמחה בלב.